מועד חורף 18, פרק כמותי ראשון, שאלה 9. שואלים אותנו בגרף, כמה תבשילים קיבלו מהצודקים ציון השווה לציון שקיבלו מהשוגים? אוקיי? על מה הגרף מדבר? על בעצם שני שפים, אחד חובב ואחד שף מקצועי, שהשתתפו 100 תואמים, והתבשילים, יש 8 תבשילים שמסומנים מ-א' עד ח', א' עד ד' הכין השף המקצועי, וה' עד ח' הכין חובב הבישול. אז נחזור לשאלה, אנחנו רואים גם במקרא שהצודקים מסומנים בלבן והשוגים באפור. בשאלה רשום כמה תבשילים קיבלו מהצודקים ציון השווה לציון שקיבלו מהשוגים. אז מה אנחנו מחפשים פה בעצם? אנחנו מחפשים, הרי הציון הוא בגרף, בציר האנכי. אנחנו מחפשים שאותה אות תהיה בציר האנכי פעמיים. פעם אחת בדמות של שוגים ופעם אחת בדמות של צודקים. נעבור על הציר האנכי ונראה איזה אות נמצאת פעמיים. אז אנחנו רואים שא', ח', ד', ז', לא. ו' לבן וו' כה. כן, אז ו' זה אות אחת. ג' לבן וג' כה. אז גם כן. אוקיי, ג' זה שנייה. ה' ד' א' וב', אז הגענו לתשובה שיש שני תבשילים שקיבלו מהצודקים ציון שווה לציון שקיבלו מהשוגים, ולכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר 2.